שלום לצופים היקרים. השנה שלנו, שנת 5784, היא שנה מעוברת. והאמת היא שגם השנה האזרחית שלנו, או שלא כל כך שלנו, היא 2024, היא גם שנה מעוברת. אבל בעוד שבשנה אזרחית, זה ששנה מעוברת, זה מתבטא רק בזה שבפברואר יהיה 29 יום ולא 28 כמו כל שנה, בלוח העברי אנחנו מדברים על חודש של 30 יום נוסף. וזה אדר א' שאנחנו הולכים לפגוש אותו בסוף השבוע הזה, ביום שישי וביום שבת. מה המקור של הדברים? אנחנו יודעים שהלוח הציבילי, הלוח האזרחי, הוא לוח השמש. והוא בנוי, השנה של שמש היא 365 יום ורבע, ולכן פעם ב4 שנים צריכים להוסיף עוד יום, כדי שהדברים יישארו מדויקים. הלוח המוסלמי הוא לוח של ירח לבד, והוא בנוי מ-12 חודש, מ-12 מחזורים של הירח, שכל אחד מהם הוא 29.5 יום. אז ככה שיוצא, אם מכפילים 29.5 כפול 12, אז יוצא 354 יום. אם ככה יוצא שההבדל בין חודש השמש לחודש הירח הוא 11 יום. בלוח המוסלמי לא שמים לב לזה, ולכן רמדאן אצלהם פעם בקיץ, פעם בחורף. אבל בלוח העברי זה לא ככה, ולמרות שהלוח הוא לוח ירחי, אבל הוא עובר התאמות למחזור של השמש, כי התורה ציוותה שפסח יצא תמיד באביב. תודה רבה.